יום כיף. אנחנו ביום כיף במוזיאון חיל הים, כאן עם משה ושיר, שאנחנו תופסים אותם קצת לא עובדים. היי, תראו איזה כיף לנו, אנחנו כל כך מגניבים שאנחנו עומדים למעלה. הקפה, אני זה איתך. משה, אני לא יודעת מה לעשות יותר. חשבתי שאתה אוהב אותי מהקורס מ"כים. תשמעי קפה, זה לא את, זה את. תראי אותך, את בלונדינית, את נראית טוב, מה אני הוואחש. תראה, על הזין שלי הכפפות כבר, אני לא רוצה לעבוד, אין לי כוח עליך. משה, אם אתה אוהב אותי, אל תבוא עלי מאחורה. אתה יודע שאני לא אוהבת את זה וזה מפחיד אותי. בבקשה. טוב, אני אוותר לך הפעם, אבל תראי, זה... לצורך העניין, זה לא אומר שאת עכשיו יכולה לעשות מה שאת רוצה. כפה, רגע, מסתכלים עלינו. בוא נראה מי זה. אנחנו מדברים עם הצל שלנו. הנה, אני משה, וואו, איזה צל יפה יש לך. אני משה הצל, והנה שיר הצל. וואו, איזה כיף. בואו נעשה שלום לעצמנו. אהלן. משה? רגע שנייה. רגע. אני לא רואה אותך. כן, משה. בוא נשחק עם מטרובל בפרופלור. אני אגיד אמת ואתה תגיד חובה. אוקיי, 3, 4, תרגי כפרה, אחרי זה תבואי, את לא רואה, אנחנו באמצע משהו. אני מדבר אל הטורפדו. לא ברור לך, משה, תהיה מרוכז. סליחה. משה, אליי, כן, יופי. מצחיק הטורפדו, מצחיק. יש לך נוזלת, נגבי את זה. אני אנגב את זה על התגיות. טוב, אז אני אספר לך אמת. האמת היא שבקורס מ"כים הייתי מאוהבת בך מהרגע הראשון. אבל פחדתי להגיד לך, אבל בקמ"ב אני חושבת שזה הזמן. מה אתה אומר על זה? תראה, גם אנחנו גרים רחוק, וגם עכשיו יש בבית שותשיות יותר טובות ממך. וואלה, במקום להתחיל לדבר על נושאים כאלה, בואי נמשיך לסובב את הפרופלור. את לא מבינה. אוף, משה, אתה כזה לא רגיש. אבל בגלל שאני אוהבת את הפרופלור, אז נמשיך לסובב אותו. תתחיל. הנה אני מסובב, תראי איזה טוב אני... הופ, התקלה פיקודית, הוא נתקע בי. יפה מאוד, משה. רואים שהיית בקורס מ"כים. תשמעי, 5.5 חודשים זה לא צחוק. וואו, איזה לוחם. אתה צריך ללמוד לסובב פרופלור. אוף, הלוואי שגם אני הייתי יודעת. כמה נזלת יש לי על התגיות. מה העניינים? אוף, אני שונאת שבאים אלי כל כך קרוב. אני גם לא נראית טוב. סתם אני כן נראית טוב. מה, את רוצה לראות אותי? תראה איזה פתור זקן, ממש 2 סנטימטר. איזה 2 סנטימטר? אני קורסיסט, אני טירון. תפסיק לזוז. משה! נשיקה. בוסה.